בשבח והודיה לה' יתברך, אנחנו מתחילים בלימוד הקדמה לספר הזוהר. קודם כל, מה זה הספר הזה ולמה בכלל ללמוד אותו? זה ספר הקדמה לספר הזוהר, כתב בעל הסולם, זכר צדיק וקדוש לברכה, רבי יהודה לייב אשלג, וכתב את זה ואת מבוא לספר הזוהר כפתיח, כהקדמה ומבוא לחיבור הגדול ביותר שלו, שנקרא פירוש הסולם, שהוא פירוש על הזוהר הקדוש שכתב רבי שמעון בר יוחאי. בהקדמה לספר הזוהר, זה ספר שנותן לנו את ההשקפה הנכונה, השקפה על פי חוכמת הקבלה, על פי הזוהר הקדוש, לפי פירוש בעל הסולם. והוא ספר שהוא כל אחד, כל אדם באשר הוא, כל יהודי, יש בו ממש חובה ללמוד ולברר את הדברים. ואני אומר כמה מהנושאים, ככה לסבר את האוזן שתשמעו למה בעצם אני אומר את זה. מהדברים שנברר פה בספר זה מהות האדם, תכלית הבריאה, מה זה הקליפות, מה תפקידם, ג' המצבים שיש בבריאה, מהי החלוקה בעבודת האדם לפי השנים, הקשר בין העולמות לאדם, ובסוף, בחיוב לעסוק בפנימיות התורה. חשוב מאוד שכל אדם יעשה בירור בהשקפה. ההשקפה בעצם זה צד הבירור, יותר הצד השכלי של האדם, שבזמנים הקשים שאדם פתאום מרגיש יותר רחוק, ההשקפה היא זאת שבעצם מצילה אותו, היא זאת שמשאירה אותו ככה עם הראש מעל המים. ואם האדם יש לו השקפה ברורה ויציבה, אז הוא בטוח יגיע לתכלית. כי אם לאדם משהו ברור בראש וזה מאוד חשוב לו, הוא יצליח והוא יעשה הכל כדי להגיע לשם. ואנחנו רואים שבעיקר בדור שלנו, גם בדורות קודמים, בעיקר בדור שלנו, יש הרבה בלבול. הרבה בלבול, חדשים לבקרים, כל מיני תורות מודעות כאלה ואחרות, שתורות העצמה כאלה ואחרות. אנחנו נגיד לך איך נכון לחיות, אנחנו נוכל לספר לך איך תגלה מה התפקיד שלך, מה התכלית שלך. וכל מה שהם מכוונים אותנו שמה, זה בעצם גג בגג הם מצליחים להגיע לחיים גשמיים יותר טובים, והם עוד קוראים לזה רוחניות. ובעל הסולם פה בספר הזה, נותן לנו את ההשקפה היהודית הקבלית, המדויקת והנכונה, ככה שכל אחד יוכל להשאיר את הראש מעל המים פה בעולם הזה, ולא סתם להשאיר את הראש מעל המים, אלא יהיה לו, כמו שאמרתי מקודם, יהיה לו מאוד ברור מה ההשקפה, ואז הגוף שלו, צד הגוף, גם כשיתעורר בו כל מיני דברים, הוא יעשה הכל כדי להגיע לאותה השקפה. אנחנו בשיעורים, קודם כל נקרא את כל האות, כפי שבעל הסולם כתב, ואחר כך נחזור לזה וננסה כמה שיותר להסביר לפי מה שקיבלנו פה בבית מדרש הסולם מהרב. אומר בעל הסולם, אות א', רצוני בהקדמה זו לברר איזה דברים פשוטים לכאורה, כלומר אשר ידי הכל ממשמשות בהם והרבה דיו נשפחה בכדי לבררם, ובכל זאת עדיין לא הגענו בהם לידי ידיעה ברורה ומספקת. שאלה א', מה מהותנו? שאלה ב', מה תפקידנו בשלשלת המציאות הארוכה שאנו טבעות קטנות ממנה? שאלה ג', הנה, כשאנו מסתכלים על עצמנו, אנו מרגישים את עצמנו מקולקלים ושפלים עד שאין כמונו לגנות. כשאנו מסתכלים על הפועל שעשה אותנו, הרי אנו מחויבים להימצא ברום המעלות שאין כמוהו לשבח, כי הכרח הוא שמפועל השלם תצאנה פעולות שלמות. ד. לפי שהשכל מחייב, הלא הוא יתברך הטוב ומטיב שאין למעלה ימינו יתברך. ואיך ברא מלכתחילה כל כך הרבה בריאות שתתעננה ותתייסרנה בכל ימי היותן, ועל עומד דרך הטוב להטיב, ועל כל פנים לא להרע כל כך.
היי, איך אפשר שם הנצחי, שאין לו ראשית ואין לו תכלית, תימשכנה בריאות הוות וחלות ונפסדות? נחזור מההתחלה ונשתדל להסביר כמה שביכולתנו. רצוני בהקדמה זו, אפשר לראות את הלשון המיוחדת של בעל הסולם, יש פה כמו מגלה לנו את הרצון שלו, ככה עוד לפני אפילו, זה ההקדמה להקדמה. מה, למה בכלל הולכים ללמוד בהקדמה לספר הזוהר? לברר איזה דברים פשוטים לכאורה. אם בעל הסולם אומר לנו דברים פשוטים לכאורה, זה אומר שאנחנו צריכים להתאמץ מאוד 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 להבין מה נקודת החידוש, מה הנקודה שבעל הסולם עכשיו יבוא ויסביר לנו בה. שלכאורה היא נקודה פשוטה, כלומר, אשר ידי הכל ממשמשות בהם, והרבה דיון נשפחה בכדי לבררם. זאת אומרת, אותם נקודות שעכשיו אני הולך ללמד אתכם, שהם לכאורה פשוטים, כבר נכתב עליהם הרבה, וכבר כתבו עליהם גדולים לפניי, קטנים לפניי, בעצם אומר פה בעל הסולם. ובכל זאת, ככה בעל הסולם איך שהוא רואה את זה, עדיין לא הגענו בהם לידי ידיעה ברורה ומספקת. זאת אומרת, עוד אין לנו בהירות, ועוד לא יצאנו מהספק באותם דברים שהם לכאורה פשוטים. וכל בן אדם שתשאל אותו על אותם דברים שתכף אנחנו נראה, יכול להיות שהוא ישלף לך תשובה ברגע. יכול להיות התשובה שהוא סוחב אותה עוד מהגן. הגננת, צילה, לא יודע איזה גננת, לימדה אותו, מאז יש לו את אותה תשובה. או בכיתה א' או כיתה ב' או איזשהו משהו, והוא נשאר עם אותה תשובה. כך באופן כללי, אבל הוא לא עשה עוד בירור בזה. הוא לא הגיע לנקודה הפנימית. ועכשיו אנחנו נראה שבאות הזאת, בעל הסולם שואל 5 שאלות, ואם בעל הסולם שואל 5 שאלות בכל דבר שהוא כתב, יש בזה דיוקי דיוקים. שאל פה 5 שאלות, זאת אומרת, אלה 5 השאלות של השקפת היהדות. אחר כך יש לנו 6 חקירות, אלה 6 החקירות של השקפת היהדות. למה 5 שאלות? יש, מי שיודע על פי חוכמת הקבלה, יש דלת בחינות ושורש. שזה כתר ובחינה א', בחינה ב', בחינה ג' ובחינה ד'. וכל שאלה ושאלה היא כנגד אחת מהבחינות, שהבחינות האלה גם כנגדם יש את הספירות, כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, שהתפארת מתחלקת ל6, סך הכל יש 10 ספירות, וזה בעצם השורש, הגן האנושי, שהוא מרכיב הכל. אפשר לראות שגם פה זה לא סתם 5, יש פה סדר מופתי. אותם הספירות, הן מרכיבות את כל המציאות, כל דבר מורכב מאותם ספירות, כל דבר רוחני וההשלכה הגשמית שלו שמתראה, שאפשר גם לפרש אותה על פי אותו השקפה רוחנית, שככה נכון לפרש את זה, וככה על פי זה אחר כך נכון לחיות. החיבור הגדול השני של בעל הסולם זה תלמוד 10 ספירות, שם הוא מסביר, נותן פירוש לחלקים נרחבים מכתבי הארי, בסדר השתלשלות הבריאה, והוא לא סתם קרא לזה תלמוד 10 ספירות, כי אם אתה לומד את 10 ספירות, אתה יודע הכל. אתה מגיע לשורש האנושות כולה, שורש הבריאה. שאלה ראשונה, מה מהותנו? בספר השני שהזכרנו בהתחלה, במבוא לספר הזוהר, ואני עכשיו אעבור ואני אקרא קצת משם באותיות י' א' וי' ב', מסביר לנו בעל הסולם שיש 4 גדרים ואופנים. יש את החומר, צורה מלובשת בחומר, צורה מופשטת ומהות. זאת אומרת, בכל דבר שאנחנו נתפוס, כאן תכף אנחנו נתייחס לאדם, יש את 4 הדברים. הוא מסביר החומר, בהמשך, דהיינו גופו, הגוף של האדם, מה שאנחנו רואים. ב', צורה מלובשת בחומר שלו, דהיינו גיבור או אמיתי או שקרן, זאת אומרת, זה כבר האישיות שלו. יכול להגיד עליו, הוא קנאי, הוא שחלטן, הוא גיבור, שקרן, טיפש. זאת אומרת, יש לי פה איזשהו שם תואר של מידה מסוימת, שאני מייחס אותה לחומר, אנחנו קוראים לזה צורה מלובשת בחומר, כבר יחס לאישיות של האדם. יש צורה מופשטת,
אני יכול לקחת את הגיבור, לדבר על זה מצד עצמו כצורה מופשטת על הגבורה. מה זה גבורה? באופן מופשט. ועל הדבר הרביעי, הוא כותב יש את מהותו של האיש. בהמשך באות י"ב, אני ככה קורא רק קטעים, זה ארוך, הוא מביא ותדע שאופן הדלת, שהוא מהות האיש כשהוא לעצמו בלי החומר, אין לנו תפיסה בו כלל. זאת אומרת, אין לנו תפיסה במהות מצד המהות עצמה. ושונה מהצורה המופשטת שאמרנו, אפשר לדבר על גבורה כגבורה, בוודאי אפשר לדבר על אישיות, על האישיות של האדם, על הצורה המלובשת בחומר, בוודאי על החומר. אבל על המהות כשלעצמה, בלי חומר, אי אפשר בכלל לדבר. בהמשך לקראת סוף עוד י"ב, הרי שאין למחשבה תפיסה כלל במהות, ולא עוד, אלא אפילו מהותנו עצמנו, לא נודע לנו מהי. כי אני מרגיש ויודע שאני תופס מקום בעולם, ואני מוצק, ואני חם, ואני חושב, וכדומה מגילוי פעולות מהותי. אבל אם תשאלני מה מהותי עצמי, שכל אלו הגילויים נמשכים ממנו, איני יודע מה להשיב לך. הרי שההשגחה מנע ממנו השגת כל מהות. זאת אומרת, לא רק של אדם, כל מהות בכלל במציאות, את המהות, את עצם הדבר, אנחנו לא תופסים. אנחנו תופסים בעצם את הגילויים שלו. ואנו משיגים רק גילויים ודימויים של פעולות המתגלות מהמהותים. ונחזור אלינו, אז בעל הסולם כאן בכל זאת שואל מה מהותנו. זאת אומרת, מהי אותה נקודת שורש שעכשיו אני מסתכל על כל מיני לבושים, כל מיני פעולות, כל מיני דברים פה במציאות, בבריאה בכללה, בדומם, צומח, חי, בטח במדבר, בטח ביהודי, כל מיני פעולות ודברים, מה המהות, מה השורש, שכשאני אדע אותה, אני אדע בעצם למה פועל אותו דבר. למה עושה, למה זה תפקידו ככה, למה הוא צריך לעשות ככה. אז שואל בעל הסולם, שאלה ראשונה, מה מהותנו? שאלה שנייה, קודם כל לומר, שאלה ראשונה, מה מהותנו? זה כנגד הכתר, שהכתר זה השורש להכל, שזה גם כן אותו דבר שהוא לא נתפס מצד השם הוויה. זה קוצו של יוד, כמו שאמרנו מקודם, המהות שהיא לא נתפסת, ובכל זאת בעל הסולם בא ושואל את זה. זאת אומרת, מהו אותו עצם שכל הגילויים שנראה שמשתלשלים מאותו עצם. כן. אה? מה אתה אומר עכשיו שאני עדיין להקדיש לך אם יש לי תשובה בכלל? למה הוא שואל את זה בעל הסולם? את מה? אני... יש לך תשובה, אם לא, אני לא שואל. אני לא יודע אם אני מקליט או לא. אני לא יודע. אתה מקליט או לא? זה לא. כן, גילי. אם אנחנו לא יכולים לתפוס מה המהות שלנו, אז מדוע, מה הנקודה שבעל הסולם שואל מה מהותנו? במבוא הוא כותב שאנחנו לא תופסים מה המהות, וכאן, כן בעל הסולם בהמשך, כשנראה את התשובה, אז הוא כן נותן לנו איזושהי תשובה שהוא השיג מצד העשר ספירות, מה אותה נקודת שורש שכל הגילויים וכל הבריאה וכל המציאות היא משתלשלת ממנה, היא הלבושים שלה, היא יוצאת ממנה. זאת אומרת, כן יש לנו, הוא נותן לנו כן איזשהו מושג בהמשך, אני בכוונה לא מגלה, כי כשלומדים שאלה, נכון? ללמוד שאלה, לא לקפוץ ישר לתשובה. נכון, עכשיו לראות מה השאלה. כן? לפעמים בראש ישר קופצת לנו תשובה, המהות שלנו אני יודע, שמעתי את זה פעם, זה ככה, זה בכלל נשמה, זה בכלל ככה, בכלל אחרת. ונכון פה, שכשאנחנו לומדים שאלה, נשאר בשאלה. ובעל הסולם כאן הוא בכל זאת נותן לנו כן תשובה שמספקת אותנו בעניין הזה שאנחנו כן נראה מהו אותה מהות שכל הגילוי וכל השתלשלות הוא נובע ממנה. בגלל שהתכונה שלה כזאת, אז הפעולות שלנו הן כאלה.
אני רוצה רגע להבין. כאן הוא מסביר. לא, אז פה אפשר באמת להסתכל, כמו שאמרתם מקודם, דרך התשובה, אז נוכל לראות שהוא כן נתן לנו איזו תשובה שמספיקה לנו כדי לראות מהם כל הגילויים וההשתלשלויות אחר כך על אותה מהות. המהות הוא מעבר למטרה של האדם. מהות זה מהי אותה תכונה שורשית שקיימת בכלל בבריאה במציאות, שעליה עכשיו אנחנו רואים שכל המציאות הולכת כלפיה, גם אם אנחנו רואים את זה במוחש או לא במוחש. אפילו מלחמות, אפילו דברים רעים לכאורה, דברים טובים, כל מה שקורה פה במציאות קשור לאותה מהות שהיא מהות הבריאה. כשאנחנו מדברים על בריאה, אנחנו בעצם לא מדברים רק על על המציאות, בוודאי לא רק על המציאות הגשמית של העולם הזה, אלא על משהו יותר שורשית שנברא פה. זאת אומרת שהבורא גילה לנו שהוא ברא איזושהי מציאות מסוימת, מהי אותה מציאות? מה המהות של אותה מציאות? מהות חסד נגיד? לא, חסד זה כבר אמרנו, כמו שאמרנו מקודם, זה כבר צורה מופשטת. כן? איש שפועל בחסד זה כבר צורה מלובשת בחומר. אז זה לא חסד, כי המהות של כל הבריאה זה לא חסד. כשאנחנו רואים את התשובה, אתה תגיד, אה, נכון, זה מהות. עכשיו אני יודע. שאלה ב', מה תפקידנו בשלשלת המציאות הארוכה שאנו טבעות קטנות ממנה? מה תפקידנו, השאלה הזאת היא כנגד בחינה א', כנגד בספירה, כנגד חוכמה, שם האור והכלי באים כאחד. עוד אין הרגש עצמי, עוד אין בחירה, אין תנועה, עוד אין נברא שמרגיש את עצמו. הרב מסביר שהתפקיד זה לא משהו שאתה עכשיו בוחר להיות כזה או אחר. תפקיד של האדם, גם הפרטי, גם הכללי, זה משהו שמביאים לו מלמעלה. להוציא מכל מי שאולי יכול לקרוא ולהגיד מה תפקידנו, הרבה אנשים מחפשים מה התפקיד שלי, האם אני אהיה נגר, עורך דין, מורה, זגג, טייס, מה אני אהיה, מה התפקיד שלי במציאות. זה לא התפקיד. זה יכול להיות גילוי שאיתו תשמש את התפקיד שלך, אם כבר. בסדר, אבל פה בעל הסולם אפילו הוא עושה זום אאוט יותר, מה התפקיד באופן כללי של כלל הבריאה, שאחר כך כל אחד מאיתנו, כשאנחנו נראה את התשובה, יהיה לו איזו השלכה והשפעה מאוד מאוד גדולה על החיים שלו. שאלנו את הבאות קטנות ממנה, איך מחליט פה בעל הסולם שאלנו את הבאות קטנות? מה הכוונה פה את הבאות קטנות? שכשאנחנו מסתכלים על כל המציאות העצומה הזאת, ועל כל הדורות הקדומים לנו, ועכשיו אנחנו בשנת 5779 בכלל לבריאת העולם, וכמה נשמות כבר יצאו קודמות אליי, וכמה תיקונים כבר נעשו, וקלקולים שנעשו, וכמה מספרים לי עוד על עולמות רוחניים שקיימים, וכל הדברים האלו, אז כל אדם יכול להסתכל על עצמו שהוא פה איזשהו טבעת קטנה. אבל מסביר הרב, זה שאומרים טבעת קטנה, זה לא אומר שאין לה משמעות גדולה. אתה יכול להסתכל לפעמים על מכונה גדולה, ענקית, אתה תבוא למי שמייצר את המכונה, מה אתה אומר, אני אקח את הבורג הקטן שכזה פה, הוא לא יסכים לך, כי כל בורג מחזיק משהו, אחרת לא היו שמים אותו, הוא לא סתם שם ברגים, נכון? תגיד לו, אז מה אתה אומר, רצית הבורג הזה ואת הדבר הזה, זה משהו קטן, זה משהו קטן מכל המציאות, לא. המשהו הקטן הזה, יש לו משמעות גדולה כדי שהכל יפעל. ככה כל אחד מאיתנו צריך להסתכל גם כן. מה תפקידנו? אנחנו אמנם, הוא אומר פה, שלשלת המציאות הארוכה, שאנו טבעות קטנות ממנה, אבל כל אחד יש לו משמעות גדולה ביחס לחיים של עצמו, ביחס לתיקון שלו, ביחס לדור שבו הוא קיים. שאלה ג', ד' וה', שלושת השאלות, הם כבר מתייחסים לפער בין המציאות של התפיסה שלנו, החווייתית הרגישית, התפיסה הסובייקטיבית שלנו, איך שאנחנו תופסים את המציאות, לבין איך שלכאורה המציאות הייתה צריכה להיות על פי התפיסה האמונית שלנו. ונסביר. שאלה ג', הנה כשאנו מסתכלים על עצמנו, אנו מרגישים את עצמנו מקולקלים ושפלים
עד שאין כמונו לגנות. וכשאנו מסתכלים על הפועל שעשה אותנו, הרי אנו מחויבים להימצא ברום המעלות, שאין כמוהו לשבח. כי הכרח הוא שמפועל השלם תצאנה פעולות שלמות. אומר פה בעל הסולם, בהרגש, כשאני מסתכל על עצמי, אני רואה קלקול, בין אם זה במובן הפיזי, אנשים חולים ואז מתים וחומרים מתפרקים, בין אם זה במובן הנפשי, אנשים בדיכאונות, עצובים, בכעסים, בקנאה, וכל הדברים השליליים, ואני רואה שהאדם הוא משהו מאוד מקולקל ושפל. מצד שני, ויש פה הנחת יסוד מצד האמונה שלנו, אנחנו מאמינים על הפועל שעשה אותנו, הרי אנו מחויבים להימצא ברום המעלות שאין כמוהו לשבח. כי אם הבורא הוא שלם, והוא הדבר הכי גדול במציאות, והוא בכלל עשה את כל המציאות, ואין לנו ספק על זה, כן? את זה פה, מקבלים את זה כאמונה, שזה הוודאי שלנו, שהבורא הוא שלם. אם ככה, אז אם הוא שלם, אז גם הפעולות שלו צריכות להיות שלמות. אז מה זה שאני מרגיש בחוויה שלי, שאני לא שלם? מה זה שאני מרגיש קלקול? מה זה שאני מכועס? מה זה שאנשים מתים? באופן הפיזי, מה זה שאנשים חולים? השאלה הזאת היא כנגד הבחינה הבית, כנגד הבינה, ששם כבר יש בספירת הבינה, כבר יצא להרגש עצמי, שבחוכמה זה אור והכלי בהם כאחד, והבינה כבר עשה תנועה של להידמות לבורא של השפעה, כבר יצא, בתנועה הזאת הגיעה להרגש עצמי. ובהרגש עצמי, כבר יש את החוויה האישית, ושם כבר יש מקום לאותו קלקול לבוא לידי ביטוי. דרך הספירה הזאת אנחנו לומדים את השאלה השלישית. שאלה רביעית, לפי שהשכל, כאן צריך להוסיף, השכל האמוני כמובן, מחייב, הלא הוא יתברך, הטוב ומטיב, שאין למעלה ממנו יתברך. ואיך ברא מלכתחילה כל כך הרבה בריאות, שתתעננה ותתייסרנה בכל ימי היותן, ועלו מדרך הטוב להיטיב, ועל כל פנים לא להרע כל כך. בשאלה הזאת הוא מעמיק עוד יותר את החוויה שלנו, שיש פה משהו מציאות לא שלמה. מצד שני, השכל האמוני מחייב שהבורא יתברך הוא טוב ומיטיב, שאין למעלה ממנו יתברך. במאמר מהות הדת ומטרתה, שם מסביר בעל הסולם למה בעצם אנחנו אומרים שהבורא טוב ומטיב. אז אנחנו במאמר, אני קורא קצת במאמר מהות הדת ומטרתה, כדי שיהיה לנו קצת רקע לאותם הנחות יסוד, על אותה אמונה הראשונית, אותו שזה פה, בעל הסולם יוצא מנקודת הוודאות הזאת שהבורא הוא טוב ומטיב. אז במאמר מהות הדת ומטרתה, מסביר ככה. ובראשונה צריכים להבין את הבורא יתברך אשר הוא טוב, טוב המוחלט. כלומר, שאי אפשר בשום פנים שבעולם אשר יגרום למי איזה צער של משהו. שזהו מובן לנו כמו מושכל ראשון. זאת אומרת, זה הנחת יסוד ראשונה במציאות. בלעדיה אין התחלה בכלל של כלום. זאת האמונה הראשונית. וזה כשאומרים אמונה, זה לא כמו שבעולם החיצוני מסבירי אמונה כמו באנגלית, I believe, אני מאמין ש, אני לא בטוח אז אני מאמין ש. על פי בעל הסולם, אמונה זה אותו ודאי שאני לא יכול בלעדיו. אז הוא מסקל הראשון, אומר פה, באשר שהשכל הבריא מראינו בעליל את הבסיס לכל עושה רעות, שהוא מוגדר אך ורק ברצון לקבל. זאת אומרת, כל רע יוצא מהרצון לקבל. כשיש איזשהו רצון, יש איזשהו חיסרון של מישהו, אז הוא פועל רע כדי להשיג את התענוג לאותו רצון לקבל שלו. פירוש, שמתוך שלאות, אחרי קבלת טובה, משהו להשלמתו עצמו, כי הוא חסר, כי יש לו רצון לקבל, והוא מוצא את רצונו הזה
בהרע לזולתו, זאת אומרת, את הסיפוק שלו, את התענוג, הוא מוצא מתוך זה שהוא עכשיו צריך להרע למישהו. הנה משום זה, יוצא להרע לזולתו, מתוך הרצון לקבל את השלמת עצמו. ואצל הבורא, אין את אותו רצון לקבל. אחרת הוא לא הבורא, הוא לא הסיב, כי הבורא אנחנו מגדירים כאותה סיבה ראשונית שהיא קדמה להכל, ואם היא סיבה ראשונית והוא שלם, אז אין לו רצון לקבל. ואם אין לו רצון לקבל, כמו שראינו פה עכשיו במאמר מהות הדת ומטרתה, אז הוא לא מרע. אז אם ככה, זה מעמיק את השאלה שלנו פה, כי עכשיו אנחנו גם כבר מבינים את הנחת היסוד הזאת שהבורא טוב ומטיב, טוב מוחלט. מה זה זה? שמראש ברא בריאות שתתעננה ותתייסרנה. מה זה הדבר הזה? שאלה הזאת, זה כנגד תפארת, כנגד הבחינה ג' מצד ד' בחינות דור ישר, שזה מראה על היגיעה של האדם, זמן היגיעה. שאלה חמישית, שהיא כנגד המלכות, כנגד התכלית. איך אפשר שמהנצחי, שאין לו ראשית, אין לו סיבה מוקדמת, ואין לו תכלית, תימשכנה בריאות הוות וחלות ונפסדות. איך אפשר שמאותה סיבה ראשונה שהיא שלמה, נמשך משהו שהיא שלמה ונצחית, פה הולך על צד הנצח, נברא משהו שאנחנו רואים פה מציאות, שהוא קלה ונפסד. והשאלה הזאת, והשאלה השלישית, הן שאלות דומות. שהשאלה השלישית היא כנגד הבינה, והשאלה החמישית כנגד המלכות, שניהם, שתי השאלות האלו, זה כנגד אותיות ה' שבשם הוויה. בשאלה השלישית, מדבר על התהליך. כן? איך אנחנו מרגישים את עצמנו שפלים ומקולקלים. ובשאלה החמישית, מדבר מצד התכלית. איך בגבר התיקון, איך בתכלית, כנגד בחינה ד', כנגד המלכות, איך בתכלית יכול להיות שאנחנו לא נצחיים? כמובן, בעל הסולם פה הוא שואל את השאלות בתפיסה הרגילה שלנו, שאנחנו חווים, שאנחנו רואים אנשים מתים, אנחנו רואים שאיזשהו סוף. עד כאן, באות הראשונה, שאל אותנו פה, הסביר לנו את ה... הביא לנו פה את חמשת השאלות, שהן בעצם הבסיס לכל ההקדמה. באות הבאה, שזה יהיה בשיעור הבא, אנחנו נראה שהוא יביא לנו באותיות הבאות, שכדי לענות על השאלות האלו, צריך להסביר עוד שש חקירות, ותוך כדי, ככה, במרוצת הספר, במרוצת האותיות פה, אנחנו נראה את התשובה לשאלות האלו. לפני שנסיים, נעשה סיכום. ראינו שהספר הזה הוא ספר מאוד מאוד חשוב בהשקפה היהודית, ספר מאוד חשוב שכל אחד יהיה לו את התשובות לשאלות שהן מהותיות, שהן שאלות שורשיות, הן שאלות בעלי משמעות מאוד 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 גדולה לזהות של כל אחד ואחד. זה שאלות שיש להן השפעה ויש להן משמעות לכל אחד בחיים שלו, שאם הוא יענה על השאלות האלו, הוא יכול לאדם לשנות את החיים שלו מקצה לקצה מצד ההתנהלות היומיומית. גם לאנשים הדתיים, מצד הכוונה שלהם כבר בקיום תורה ומצוות. שאלה הראשונה, שואל מה מהותנו? שאלה שנייה, מה התפקיד שלנו? שאמרנו תפקיד זה משהו שבא מלמעלה. איזה תפקיד יש לנו? ואמרנו תפקידנו, זה לא אם אני, מה המקצוע שלי, או מה אני עושה פה רק כדי לחיות פה ולהעביר את ה-70 שנה, 80, 90, כמה שחיים פה, 120, אלא משהו שהוא מעבר, משהו שהוא יותר. שאלה שלישית, רביעית וחמישית, אמרנו אלה שאלות שמפגישות אותנו בין התפיסה האמונית שלנו, שהבורא הוא שלם, לבין החוויה הסובייקטיבית שלנו, שאנחנו מרגישים פה חיסרון במציאות, חוסר שלמות. בשאלה השלישית, הוא מביא את הקושי בין התפיסה שלנו כמקולקלים, אמרנו בין מבחינה פיזית או נפשית, אם זה אנשים שמתים וחולים, אם זה רגשות שליליים, לבין זה שהבורא הוא שלם והפעולות שלו לכאורה היו צריכים להיות הרבה יותר שלמות מזה, בלי חיסרון. השאלה השלישית, איך זה שהבורא, השאלה הרביעית, איך זה שהבורא הוא טוב ומטיב, וראינו שהוא טוב ומטיב כי אין בו רצון, כי כשאנחנו אומרים בורא אנחנו מתכוונים
לאותה סיבה ראשונית שאין קודם לה, שהיא ברא את המציאות, ואם אין בו רצון, אין בו חיסרון, אז הוא לא מרע, כי כל הרוע מגיע רק מהצורך לספק את הרצון, והסיפוק הרצון נעשה על ידי להרע למציאות או לזולת. אז אם הבורא הוא טוב ומטיב, מדוע מראש ברא בריאות שתתעננה ותתייסרנה? שאלה החמישית, שהיא מדברת כבר על התכלית, איך יכול להיות שמדבר שהוא נצחי, שעוד פעם זה הנחת יסוד ראשונית, אמונית, שהבורא הוא נצחי, שהוא שלם אז הוא נצחי, איך יכול להיות שאנחנו רואים שנמשכים ממנו בריאות שהן אבות וחלות ונפסדות? עד כאן להיום, תודה רבה לכולם. נצחי ולא תחליף.